חוק ראשון ברפואה, אל תזיק. קבלו 5 טיפים שיעזרו לכם ליטול צמחי מרפא בצורה יעילה, והכי חשוב במקרה הזה, בטוחה. אז 1, אין צמח מרפא שמתאים לכולם. תדמיינו לכם שמספרים לכם שיש לכם תרופה. כל מה שאתם צריכים זה ללכת לבית המרקחת, לקחת אותה ואתם תחלימו מכל סוגי הסרטן, ואין לה בכלל שום תופעות לוואי. זה יישמע לכם הזוי ובצדק, וגם אין צמח כזה. וזה לא משנה אם זו פטריה או צמח השרביטן או כל צמח שמספרים לכם שהוא מרפא סרטן. אין צמח שמרפא סרטן, אין דבר כזה. יש צמחים שמתאימים בהתוויה אישית ויכולים לעזור לכם. אז אם מבטיחים לכם כזה דבר, הדבר הזה יכול לגרום לכם רק לנזק. או שמשקרים לכם, או שמי שהמליץ לכם על זה פשוט לא מבין. 2, מה שיכול להועיל, יכול גם להזיק. אז אומרים לי, אבל זה טבעי. נכון, זה טבעי. יש גם כימותרפיות שיצאו מצמחים. טקסול לדוגמה. זה לא אומר שהן בטוחות לשימוש. משהו שיכול להועיל, יכול גם להזיק. זה נשמע כל כך פשוט, כי זה באמת פשוט. אבל אנחנו אומרים, לא, זה טבעי, אני יכול לקחת את זה, זה לא יגרום לשום נזק. לא, טבעי יכול גם להזיק. לכן, התוויה אישית. 3, מינונים. לשמחתי בישראל לוקחים מינונים בדרך כלל נמוכים, ולכן הנזקים הם לא גדולים כמו שהיו לוקחים ממינונים אמיתיים. אבל תזכרו, לוקחים צמח, תיקחו אותו במינון הנכון. לוקחים תוסף תזונה, תיקחו אותו במינון הנכון. לפעמים במחקרים הראו שצמח מסוים הוא יעיל, אבל המינון היה מאוד גבוה, ואז אנשים אומרים, הוא נהדר, אני צריך לקחת אותו. הם נוטלים אותו במינון מאוד מאוד נמוך, ואז לא מבינים למה אין השפעה בכלל. אז תזכרו, מינונים זה דבר חשוב. 4, נטילה של תרופות וצמחי מרפא ללא שינוי. אם אתם לוקחים צמחי מרפא, זה לא מין שגר ושכח. אנשים לוקחים 2 את אותה פורמולה, לא משנים שום דבר, לא חשוב אם שנו להם את התרופות, אם הם עברו ניתוחים, ובכלל, מה שלומם? הם ממשיכים לקחת את אותם צמחים. אז תזכרו, צמחים הם כל הזמן משתנים לפי המצב שלנו, ובעיקר אם משנים לנו את הטיפול התרופתי. לא יכול להיות שישנו לך שינוי תרופתי, ואתה תמשיך לקחת את אותם צמחים. זה מזיק. הדבר האחרון, שהוא החשוב ביותר, להקשיב לשכן ולא ללכת לבעל מקצוע. זה פשוט מדהים אותי שכשאנחנו רוצים להתקין חלון או מסגן בבית, אנחנו נבחר בעל מקצוע ואנחנו נגיד, אני רוצה את הכי טוב, שחס וחלילה לא ייראה לא בסדר. אבל כשזה מגיע לצמחי מרפא, באים אליי אנשים, איזה שכן נכנס בדלת, תיקח את הצמח הזה והזה, תיקח את הצמח הזה והזה, וממש אנשים מתחילים לקחת. אל תקשיבו לשכנים. אל תקראו כל מיני בלוגים או פוסטים, תלכו לבעל מקצוע, שהעבודה שלו היא צמחי מרפא. והוא יודע להתאים לכם צמחי מרפא שמתאימים עבורכם בזמן, במקום הנכון. הכי חשוב לא להקשיב לשכן. אם אתם מקשיבים לשכן, אז כבר עדיף שאתם תבחרו בעצמכם. אז כשבאים אליי לפעמים ואומרים לי, תקשיב, איזה מישהו אמר לי שכדאי לי לקחת צמח כזה וכזה, מה אתה אומר? אני אומר, תלך אז לאיש הזה והזה, ושהוא כבר ירשום לך את הצמחים. תזכרו את זה, כי זה יגרום לכם נזק. ויותר, בנוסף, גם עוגמת נפש, כי תיקחו צמחים שהם בכלל לא יעילים. אז תזכרו, דבר ראשון, אל תזיקו לעצמכם. להתראות ורק בריאות.